אוקיי, עכשיו אנחנו נראה איך אנחנו יוצרים טפסים, איך אנחנו מנהלים טפסים. יש לי פה לדוגמה טופס צור קשר. בטופס הזה אפשר לראות שיש לנו שם, אימייל, טלפון, תוכן ההודעה ואלמנט שנקרא קפצ'ה, שזה בעצם בודק שרובוטים לא ממלאים את הטפסים. בואו ניצור לנו דף חדש. נתחבר למערכת רגע. דפי האתר. חדש. נעשה לנו עוד דף צור קשר. דף צור קשר 2. נבחר את התבנית של הטופס. ברגע שיצרנו את התבנית הזאת, אנחנו נראה שבנתוני תוכן יש לנו שדה שנקרא טופס להצגה. פה בעצם אנחנו נבחר את הטופס שיוצג בדף. בואו נראה כרגע איך נראה הדף. יש לנו דף, אין בו שום דבר כרגע. ואנחנו עכשיו ניצור לו טופס. אני הולך למודולים, טפסים. ולוחץ חדש בשביל יצירת טופס חדש. שם הטופס, יצירת קשר, שלח לכתובת, זאת אומרת שמי שממלא את הטופס, אני רוצה שהנתונים שהוא ממלא יישלחו לאיזושהי כתובת מייל. אני רוצה שזה יישלח נגיד אליי. אפשר להוסיף כמובן מיילים נוספים שאליהם הייתי רוצה לשלוח את זה, סתם דוגמה. כן, אפשר להוסיף מספר מיילים. כרגע נעשה שזה ישלח רק לאחד. טקסט לאחר שליחה בהצלחה של הטופס, אחרי שבן אדם מילא את הטופס, מה הייתי רוצה שיהיה כתוב לו? אוקיי, הצג אימות קפצ'ה, אם אני רוצה שיוצג האלמנט הזה של הקפצ'ה או לא. טקסט עבור כפתור שליחה, יש לנו את הכפתור שעליו לוחצים שלח, מה הייתי רוצה שיהיה כתוב עליו. אז באופן ברירת מחדל אנחנו תמיד כותבים את המילה שלח, אבל אפשר לכתוב משהו אחר. אני יודע, טוב, נעשה גם כן שיהיה שלח. אפשר לכתוב פה שמור, אפשר לכתוב פה מה שרוצים. כותרת עבור הטופס, יצירת קשר איתנו, איזשהו תיאור לטופס, אנא מלא את הטופס ליצירת קשר, ופה יש לי אפשרות לעבור לדף אחר. לאחר שליחת הטופס. זאת אומרת, אחרי שאדם שלח את הטופס, אני רוצה להעביר אותו בכלל לדף אחר, אנחנו נראה את זה בהמשך. קוד JavaScript זה למשתמשים מתקדמים יותר, אפשרות לשתול איזשהו קוד JavaScript כאן, ונעשה שמור. כרגע אחרי שעשיתי שמור, פתאום נהיה לי עוד לשונית חדשה, שדות עבור הטופס. עכשיו אני מתחיל למלא איזה שדות אני רוצה שיהיה בטופס. בואו נוסיף שדה חדש, נגיד שם מלא. סוג השדה הוא טקסט, האם שדה זה הוא שמו של השולח? כן. האם זה שדה חובה? כן. רשימת ערכים אפשריים לשדה, אז למשל במקרה שהייתי רוצה ש... סליחה, במקרה של טקסט זה לא רלוונטי, ערך ברירת מחדל זה מה הייתי רוצה שיהיה כתוב בשדה הזה, שהוא ריק. כרגע זה לא רלוונטי מבחינתי, אני אעשה שמור. ויש לנו שדה אחד שנקרא שם מלא. כרגע סתם אני רוצה להוסיף את הטופס הזה לדף שיצרנו, אז בואו נפתח פה בלשונית חדשה את הדף שיצרנו. צור קשר 2, ונוסיף את הטופס
לדף. אז אמרנו נתוני תוכן, אני יורד עד למטה, וטופס להצגה. ומה הטופס שיצרנו? יצירת קשר. אני חושב ככה קראנו בטופס, בואו נראה. יצירת קשר, כן? יצירת קשר, שימו לב, שוב אני מדגיש. צריך לשים לב שרק בתבנית הזאת, בתבנית דף צור קשר, יש בכלל אפשרות להוסיף טופס. אוקיי? כרגע. יכול להיות שיהיו תבניות אחרות בהמשך. נעשה שמו, סליחה. ובואו נראה את הדף עכשיו. יפה, אז מה יש לנו כאן? יש לנו את הכותרת שהכנסנו פה, יצירת קשר איתנו. אחר כך יש לנו את התיאור, אנא מלא את הטופס יצירת קשר, ואת השדה שאמרנו שהוא שדה חובה והוא מסוג טקסט, ואת הקפצה שאמרנו שאנחנו רוצים שיהיה מוצגת מתחת. עכשיו אני רוצה להוסיף עוד שדות. אז אני בא לכאן, שדות עבור הטופס, שדה חדש, נגיד טלפון, זה מבחינתי לא שדה חובה, הסוג של השדה הוא טלפון, הוא לא שדה חובה, אני עושה שמור, בואו נראה את הטופס, ויש לנו טלפון. אני רוצה להוסיף שדה חדש, כתובת אימייל. סוג השדה זה לא טקסט, זה אימייל, ואז הוא שואל אותי, האם השדה הזה הוא כתובת המייל של השולח? כן, כי לפעמים יש לי טפסים שבהם אני רוצה להכניס מספר מיילים, אבל זה כרגע המייל היחיד שאני אכניס, ואני רוצה שיהיה גם שדה חובה. נעשה שמור. אותו. שימו לב שאם אני אעשה עכשיו סתם שלח, אני אקבל כל מיני שגיאות. יותר מזה, אם אני, בוא נמלא את זה סתם, ואם אני פה אמלא משהו שהוא לא ערך חוקי, אז גם כן אני אקבל שגיאה שהערך הזה הוא לא חוקי, כל עוד אני לא מכניס כתובת אימייל חוקית. אוקיי? אז יש לנו בעצם את השם, יש לנו את הטלפון, יש לנו את המייל. בואו נוסיף לנו כאן, סליחה, זה היה פה, נוסיף לנו כאן, נגיד, סוג שדה, נגיד, נושא הפנייה, זה מסוג טקסט, זה לא השם של הזה, זה גם שדה חובה, ונוסיף לנו גם את התוכן. תוכן הפנייה. וזה מסוג טקסט ארוך. זה גם מבחינתי שדה חובה. בואו נראה איך זה נראה. יפה, אז יש לנו כאן שם מלא, טלפון, כתובת, נושא, תוכן הפנייה. כמובן שאפשר לסדר את הדברים בצורה שונה, אני יכול פשוט לגרור ולתפוס, נגיד נותן כתובת המייל שתהיה קודם, אז אני פשוט יכול לגרור אותה למעלה. ואז אם ניכנס, אנחנו נראה שהמייל הוא לפני הטלפון. יש פה עוד כל מיני סוגים של שדות, אני אסביר עליהם בקצרה. ראינו טקסט, ראינו טלפון, ראינו אימייל. שנייה אחת נסגור את זה. טקסט ארוך ראינו, תיבת סימון, צ'קבוקס, נגיד, לא יודע. אני רוצה לקבל מידע, לא יודע. זה מסוג טקסט, צ'קבוקס, נעשה שמור. זה נראה. אני רוצה לקבל מידע, יש לי פה אפשרות לסמן אותו. אני רוצה למחוק משהו, אז אני לוחץ כמובן על X. איזה עוד שדות? נראה עוד דוגמה. כפתור בחירה.
משהו שבדרך כלל לא כל כך, לא מכיר כל כך הרבה אנשים שמשתמשים בו, אבל יש אפשרות. תיבת רשימה זה משהו מעניין, נגיד מחר, מתוך רשימת המוצרים. יודע? ואז אני יכול להכניס פה את רשימת הערכים. פה זה בא לידי ביטוי. למשל, לא יודע, חולצה. חולצה. נכנס. גופייה. עושה פה שמור. בואו נראה איך זה נראה. אוקיי. אז יש לי כאן אפשרות עכשיו לבחור. מה עוד? שדה חדש. מספר, אם זה רק משהו שאני רוצה שיאפשר רק להזין מספרים, נגיד, לא יודע, אזן מספר מוצר, נגיד שזה לא חייב לשדה חובה, נעשה שמור, אבל עכשיו זה יהיה מסוג מספר. אם אני אכניס משהו שהוא לא מספר, אנחנו נקבל שגיאה. נשים אותו טיפה למעלה, נגיד פה שמור, אז אין מספר. אם אני מכניס עכשיו פה אותיות, הוא לא נותן לי בכלל להכניס אותיות, אלא אך ורק מספרים, אוקיי? מה עוד יש לנו? כתובת דף אינטרנט, רווח בין שדות לא כל כך רלוונטי, מספר תעודת זהות, תאריך, אפשרות להעלאת קובץ וכו'. כל מיני אפשרויות. יופי, אז יש לנו פה את הטופס שלנו. עכשיו אנחנו רוצים לראות מה קורה כשמישהו ממלא את הטופס. אז בואו נמלא פה דוגמה. דן שינסקי, כתוב את הדואל שלי. סליחה. אינפו. טלפון. נושא הפנייה, מספר מוצר, תוכן הפנייה, ואני לא רובוט. טוב, זה הוא נותן לי פה מתוך משהו ש... בדרך כלל זה לא... זה לא קורה במקרה הזה, זה נתן לי לאמת. יפה, הוא זיהה שאני לא רובוט, אני עושה שלח. הפרטים התקבלו בהצלחה, תודה. כן, זה הטקסט שאמרנו שיהיה אחרי השליחה. בהגדרות הכלליות, הפרטים התקבלו בהצלחה וכו'. עכשיו שימו לב, מה שקורה זה ככה. קודם כל בלוח הראשי של המערכת ניהול, אפשר לראות שיש לנו פה... במספר דואר, דואר שלא נקרא, אפשר לראות את זה. אפשר לראות כאן את המייל שהתקבל, ואני יכול גם לראות כאן שבדואר נכנס, אם אני אכנס פה, אנחנו נוכל לראות את המייל שקיבלנו. בואו נפתח אותו, נראות יותר יפה. התקבל בתאריך, ואם אני רוצה להשיב להודעה הזאת, אני יכול ישר מכאן ללחוץ אשר ולהשיב לאינפו, להשיב, לשלוח גם עותק ועותק מוסתר, להשיב על המייל שהתקבל. בואו נראה את המייל שאני קיבלתי. ניכנס שנייה אחת למייל שלי. אז אפשר לראות דואר חדש התקבל מהאתר, שם של האתר, ובבקשה כל הפרטים שהתקבלו. אם אני עושה פה אשר, אני אשיב בעצם ל...
info@htable, שזה מה שהזענו. וככה אנחנו מנהלים בעצם את הטפסים באתר.